ערב טוב, אהובות, יקרות, קהילת לומדות ימימה. אנחנו הערב בשיעור שאנחנו מבקשות לדבר על למצוא קשר עם הטוב שבנו, וכמובן יש לזה קשר לעם שלנו ולחיבור שלנו לעם שלנו ולמציאת הטוב בעם שלנו, כי אם אני לא מסוגלת למצוא טוב בעצמי ואני לא מסוגלת להיות בקשר טוב עם הטוב שבי, אז גם יהיה לי קשה מאוד להיות בקשר עם הטוב שבאחרים. אנחנו נדבר על איך לשחרר את חוטי הסבך של הילדה, נבין איך לחזור לקשר עם הלב הטוב שלנו שקיים ונמצא בפנים גם אם הוא נפגע משנים, ונגלה את האור שבנו שקיבלנו מלידה. אז בואו נתחיל, חלק מאוד יפה ומרגש, שבעזרת השם ככה יפתח לנו ויעיר לנו וייתן לנו כוחות לשבוע הקרוב ולתקופה הקרובה, תקופה של חורף ככה, בעזרת השם. אז אני מתחילה. רק אני אקטין טיפה. אז היא אומרת לנו ככה, טובה קליטה לדעת על הערבוב. ברגע שיש וההכרה מגיעה להכרת הערבוב, אז מתרחש שינוי של הבנת האי ערבוב. בזמן שאת קולטת ערבוב, תבדקי על האי ערבוב. אז ימים הבאה ומדברת איתנו על נושא שנקרא ערבוב. עכשיו, הערבוב הוא משהו מהותי ביום יום שלנו. הערבוב בעצם גורם לנו לצאת משיווי משקל, לשכוח את הכוחות שלי, להתערבב בשדה של אנשים אחרים או עם מצבים אחרים, ובעצם לצאת מהציר שלי. אז היא אומרת, טובה קליטה לדעת על הערבוב. דבר ראשון, אני רוצה להיות במודעות. מול אלו מצבים או אנשים אני מתערבבת. זה אומרת שאני נכנסת לסחרור, זה אומר שאני נכנסת לירידה, זה אומר שאני מנסה לשלוט על דברים שלא בתחומי האחריות שלי, אני מנסה לשנות אנשים שזה לא בתחום האחריות שלי. כל המקומות האלו הם מקומות של ערבוב, ואנחנו מבקשות להיות במודעות אליהם. והיא אומרת, ברגע שיש בהכרה מגיעה להכרת הערבוב, אז מתרחש שינוי של הבנת אי הערבוב. ברגע שאני מכירה בעצם את המקומות שבהם אני מתערבבת, אני נחלשת, זה יכול להיות עם בן זוג, עם ילד, עם מישהו בעבודה, עם גיסה, עם ההורים שלי. ברגע שאני מכירה את הערבובים שלי, את המקומות שבהם אני יוצאת מהשדה שלי ובעצם מתערבבת בשדה של השני, אז מתרחש שינוי של הבנת הערבוב. ברגע שאני מכירה בערבוב, אז גם אני יכולה להבין הבנת אי ערבוב. ברגע שאני מזהה את הערבוב, אז גם באותו רגע אני אוכל גם להבין איך אני לא מתערבבת. וזה מאוד חשוב להיות שם בנקודת הזיהוי, כי היא המפתח לשינוי ולעבודת נפש שאנחנו מבקשות לעשות. היא אומרת, בזמן שאת קולטת ערבוב, תבדקי על האי ערבוב. אוקיי, התערבבתי, נחלשתי, ירדתי, איזה דיוק בעצם בורא עולם מבקש ממני להביא שם. אני רבה עם מישהו אחר, אני מנסה לשנות מישהו אחר, אני מנסה לגרום למישהו אחר לעשות משהו שאני רוצה. הרבה פעמים אני פוגשת את זה שנשים ממש רוצות שאנשים שפגעו בהם, זה יכול להיות גבר, אישה, לא משנה, הרבה פעמים רוצות שיבקשו מהם סליחה. וכשאני בעצם באיזושהי דרישה מול אדם אחר, שהוא יבקש ממני סליחה, אז אני בעצם מתערבבת איתו. אני כאילו לא יכולה להמשיך בחיים שלי עד שהאדם השני לא יבקש סליחה. וכשאני קולטת שאני בעצם מעורבבת עם הבן אדם השני באיזו ציפייה שהאדם השני יבקש ממני סליחה, אז אני יכולה לבדוק איך בעצם אני יכולה לחיות בחיים שלי בלי להתערבב עם הבן אדם השני ובלי לדרוש ממנו שיבקש ממני סליחה. באותו רגע שאני בקליטה של הערבוב, גם נפתח לי חלון תודעתי שמאפשר לי לראות אז איך בעצם אני לא מתערבבת. זאת אומרת, ההכרה שלי מסוגלת לצפות על עצמי
מבחוץ, כאילו, ולהגיד לעצמי, רגע, בטוח שיש דרך אחרת. בטוח שישנה דרך אחרת, והרבה פעמים עם נשים שאני מלווה בקליניקה, סביב מערכות יחסים מורכבות, אנחנו עושות תהליך מאוד מאוד יפה, שהאדם השני מבקש סליחה מאותה אישה שאני מלווה, וכל השיחה בינה לבין האדם השני שמבקש ממנה סליחה, מתנהל בקליניקה ללא נוכחות האדם השני. וזה מאוד מאוד חזק. אני יודעת שזה נשמע קצת מוזר, אבל ממש אנחנו רושמות מכתב איך האדם השני, כאילו הכל, תכתבי כל מה שהיית רוצה לשמוע ממנו, ברמת איך הוא קורא לך, ממי שלי, אהובה שלי, שם חיבה, שם רשמי, ואת פשוט כותבת לעצמך את כל מה שהיית רוצה לשמוע מהבן אדם השני. וככה נשים מדם ליבם, כמו שאומרים, מדברות, ואני כותבת את הדברים, והם כמו באיזשהו חיבור עמוק לאדם השני ולמקום של הסליחה, ואחרי זה ככה הם הרבה פעמים עוצמות את העיניים, אז אחרי זה הן פותחות את העיניים, ואני מקריאה להם את מה שהם אמרו, והן אומרות לי, דבורה, אין סיכוי שאני אמרתי את זה, זה פשוט מהמם. והמקום הזה באמת הוא מקום רוחני, הוא מקום גבוה, שמאפשר לי בעצם לסגור מעגל עם הבן אדם השני, ללא יטיית האדם השני. ותקשיבו, באמת, אם לא הייתי חובה את זה על בשרי, ולא הייתי מתנסה בזה כמעט כל יום בקליניקה עם נשים שאני מלווה, לא הייתי מאמינה כמה זה מרפא. כמה זה מרפא, באמת, אין לי מילים. אז אני ממש ממליצה לכם ככה, הנה כלי ראשון שאנחנו מקבלות בשיעור הזה, אם יש לך מישהו שאת בסכסוך איתו, שאת בכאב איתו או איתה, כן, זה לא משנה, לשבת ולכתוב לעצמך מכתב סליחה מהאדם השני, וזה כל כך יפה ומרגש, באמת, אבל ממש לכתוב לעצמך, לא להגיד אין סיכוי שהוא יגיד לי דבר כזה, אין סיכוי שזה, אלא ממש לכתוב, להכיר בפגיעה שלך, להכיר ברגשות שלך, באמת איזשהו מכתב שינחם אותך, ובצורה באמת רוחנית, אין לי מילים אחרות להסביר את זה, זה פשוט מנחם. זה פשוט מנחם, כי באותו רגע את מצליחה להתחבר לטוב שבך, וגם לטוב שבאדם השני. לדעת שלפעמים יש אנשים שהם כל כך נמצאים בעומס ובחושך ובמורכבות של החיים ושל המורכבות שלהם עם עצמם, שהם לא מסוגלים על הקרקע בעולם הזה לבקש ממך סליחה. ולפעמים זה אנשים שנפטרו, או לפעמים זה באמת מצבים שלא מתאפשרים, וכשאני כותבת לעצמי את המכתב הזה, זה יכול להיראות כאילו אני מדומיינת, אבל בעומק זה למצוא את הטוב שבאדם אחר, ולמצוא את הטוב שבי, שמגיע לו, סליחה, ומגיע לו לסגור מעגל, ואני לא רוצה לספר לכם מה קורה לנשים שמתעקשות לסגור מעגל עם בן אדם שלא מעוניין לסגור איתן מעגל. באמת, זה כאבים שאי אפשר לתאר. באמת, נשים ממש משתפות אותי, לפעמים על מעשים שאומרות לי דבורה, אחרי זה אני מתביישת שעשיתי את הדברים האלה. יכולות לחכות לו מחוץ לעבודה, לחכות לו מתחת לבניין, לעקוב אחריו, להזמין חוקרים פרטיים, מה שאתם לא רוצות, באמת. כיד הדמיון הטובה עליכן, לשים מצלמות, לשים רמקולים, וכבר פגשתי דברים כאלה, כיוון שאני מתעסקת בקליניקה במערכות יחסים מורכבות, וכשאני רגע עוצרת את התלות שלי בסליחה של האדם אחר, ואני באמת מסוגלת להעניק אותה לעצמי, מהצד האלוקי שבי, מהצד האלוקי שבאדם השני, שבוודאי ובוודאי רוצה לתת לי את הסליחה הזאת בעומק הנשמה, כן? למרות שפה על הקרקע הבן אדם השני מאוד מאוד פגע בי, וכשאני מתחברת למקום הזה, זה פשוט מנחם. והיא ממשיכה ואומרת, את יודעת שזה מפני חייך, תשחררי מחוטי הסבך הגדולים של הילדה,
תשחררי דרך תפילה, המתנה להבנה אישית, המתנה לרגש נקי מליבה הטוב, ולנסות ביום יום, כל שעה של היום, להיות לא כממהרת במעשייך ולא דרוכה, אלא תנסי להקשיב דרך קשב שקט, אשר בו קשר עם הלב הטוב. אז היא באה ואומרת לנו, זה מפנה בחייך. כשאת, אני חוזרת שנייה לדוגמה שנתתי, כשאת בעצם מסוגלת להבין שהמפתח לסליחה, שהמפתח לסגירת המעגל, שלהפסיק להתערבב עם האדם השני או עם מצב שקרה לך בחיים, המפתח נמצא בידיים שלך, זה מפנה. אחד העקרונות הבסיסיים שאני עובדת עם נשים בקליניקה מול מערכות יחסים מורכבות, זה להחזיר לעצמך את המפתחות של החיים שלך לידיים שלך. כי אחת השאלות הראשונות שנשים אומרות לי, במיוחד אם הם בזוגיות או בעבודה או לא משנה מה, להישאר או ללכת. להישאר איתו או להיפרד, להישאר בעבודה או ללכת מהעבודה. ואני תמיד מעודדת אנשים לעשות קודם עבודה. מה זה אומר לעשות עבודה? זה להחזיר לעצמך את המפתחות לחיים שלך. אם את נמצאת, נגיד אני אקח דוגמה של זוגיות, אם את נמצאת בזוגיות קשה, נרקיסיסטית, רעילה, אלימה, בסדר? ואת לא מסוגלת לצאת משם, או לא רוצה לצאת משם, או פוחדת לצאת משם, דבר ראשון את מחזירה לעצמך את השליטה, את המפתחות של החיים, על הלב שלך, על הרגשות שלך, את מפסיקה להתערבב עם האדם השני, את מפסיקה להיות תלויה במצבי הרוח שלו, אם הוא במצב רוח טוב, אז גם אני במצב רוח טוב, אם הוא במצב רוח רע, אז גם אני במצב רוח רע, את מחזירה לעצמך בעיקר, וזאת נקודה שאני עובדת הרבה עם נשים בקליניקה, להחזיר לעצמך את מפתח הכלכלה לידיים. הרבה נשים נשארות במערכת יחסים מורכבת וסובלות שם, כי אין להם מושג בכסף. הן לא יודעות והן לא מבינות שום דבר, והן נשארות שם וסובלות, וברגע ואני אומרת להם, תישארי איתו, מעולה, אבל תתחילי ללמוד לנהל את הכסף שלך. לפעמים אנחנו נדרש להפריד חשבונות, כי יש שם גבר נגיד שהוא שקוע בחובות, או שיש לו בלגנים, או שהוא עושה סנקציות, או כל מיני דברים כאלה, וברגע שאת, אחרי, כמובן זה תהליך ארוך, זה לא קורה ביום אחד, אבל אחרי שאישה מחזירה לעצמה את המפתח על הלב שלה ועל הרגשות שלה, לא מתערבבת ולא נחלשת מהאמירות של האדם השני, לא מצפה שהבן אדם השני יהיה נחמד אליה וטוב אליה ויגיד לה מילים טובות, אחרי שאת מחזירה לעצמך את השליטה על הגוף שלך, כן? הגוף שלך הוא לא הפקר, ואת לא נמצאת עם הבן אדם השני באינטימיות רק כדי שלא יהיה פיצוצים בבית, ואחרי שאת מחזירה לעצמך את המפתח של הכלכלה, הכסף, העצמאות, הרבה פעמים אני עובדת עם נשים שלא עובדות, אז תצאי לעבודה, כי כל עוד את לא עובדת ואין לך כסף, את תקועה בתוך המערכת הזאת. אחרי שנשים מחזירות לעצמם את המפתחות האלה לידיים, זה גם הרבה פעמים מלווה ממש בשינוי אישיות, כן, אישה שהייתה מפוחדת וקורבנית וזה, פתאום עומדת על הרגליים ומבינה בכסף ויודעת לשים גבולות, שוב זה לא ביום אחד וזה לא הרמטי, כן, אז כשאישה מגיעה למצב טוב, וכשהיא החזירה לעצמה את המפתחות של החיים שלה לידיים שלה, אז אני אומרת לה עכשיו את יכולה לקבל החלטה. כי עכשיו את לא תלויה בו, את לא בתלות, שחררנו את התלות. עכשיו את יכולה לבחור בצורה נקייה, אם את רוצה להישאר עם הבן אדם הזה או לא. אבל אין אפשרות לקבל החלטה נקייה כל עוד כל המפתחות של החיים שלך בידיים של הבן אדם השני. וזה המפנה שאני מדברת עליו. והיא אומרת, תשתחררי מחוטי הסבך הגדולים של הילדה, הילדה מפוחדת, הילדה חושבת שהיא לא תצליח לחיות בלי האדם השני, שהיא לא תצליח להבין בכסף, שאין מצב שהיא תגיד לו, שאין מצב שהיא תשים גבולות. והיא אומרת, תשתחררי מזה, די. כל מי שנמצאת פה בשיעור וכל מי שמקשיבה להקלטות, אני מניחה שהיא ככה עברה את הגיל 20, רובנו, ומעלה, צפונה, אז אני כבר לא ילדה קטנה, חסרת אונים ומפוחדת. כבר יש לי כלים, והגיע הזמן שתעיזי.
אני הרבה פעמים אומרת לנשים ככה שהן מאוד מאוד מפוחדות ומאוד מרצות, יאללה, בעלת הבית השתגעה, קדימה, קדימה, הוא יבוא ויגיד לך, מה פתאום את רוצה להבין בכסף, מה פתאום את לא מבינה כלום, את לא זה, מה פתאום את רוצה לנהוג, מה פתאום את רוצה לצאת לעבודה, תגידי לי, לא, בעלת הבית השתגעה, בסדר כן, השתגעתי, כזאת אני, עם הומור וקריצה, כן? וזה להשתחרר מחוטי הסבך הגדולים של הילדה, שמשכנעת אותך שאת לא מסוגלת, שאת לא יכולה, שכסף זה מפחיד, שלנהוג זה מפחיד, שאיך אני אצא עכשיו לעבודה, שאיך אני אגיד לו לא, ופתאום זה אפשרי, עם ליווי, עם תמיכה, עם עזרה, בבייבי סטפס אני אומרת, עקב בצד אגודל, פשוט נשים עושות תהליכים מדהימים, והיא אומרת, תשתחררי דרך תפילה, המתנה להבנה אישית, אז רגע היא נותנת לנו פה מתכון איך אני משתחררת, כן? איך אני משתחררת מהפחדים שלי, מהפחד שהוא יעזוב אותי, מהפחד שלא יהיה לי כסף, מהפחד שאם אני אעזוב את העבודה הזאת אז לא תהיה לי עבודה אחרת, איך משתחררים מזה? אז היא באה ואומרת לנו כמה חלקים איך אני משתחררת מהפחדים האלה. דבר ראשון, תפילה. בסדר? אני ממש מבקשת ואני מכוונת באמת לשחרר תלות, כי בזה תלויה הגאולה, אנחנו ממש דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, לפני הרבה זמן, על העניין הזה שכשנשים ישחררו תלות ויפתחו איזשהו עמוד שדרה פנימי ועצמאות, כן? זה לא אומר שצריך לעזוב מקומות או זוגיות או דברים כאלה, כן? חלילה שאף אחד לא תבין ממני. אפשר להישאר במקומות ולעשות עבודה יפה ולהיות באיזושהי עצמאות פנימית, אז ברגע שאישה שם אנחנו מקרבות את הגאולה, עצמאות רגשית, עצמאות כלכלית ועצמאות רוחנית של נשים חשובה לקידום הגאולה. והיא באה ואומרת לנו, אז דבר ראשון תפילה, לבוא ולהגיד אני עכשיו צומחת. באמת אין אישה שאני מלווה שעשתה את הצעדים האלה ולא הרגישה שמחה עצומה. אין שמחה כמו הצמיחה. זה באמת נראה לי אפשר לכתוב סלוגן. אין שמחה כמו צמיחה. זה הדבר הכי משמח. אישה שלא הבינה כלום בכסף, פתאום מבינה בכסף. אישה שלא הבינה כלום בעורכי דין, אם היא צריכה בזה, פתאום היא מבינה. פתאום היא שואלת שאלות. פתאום היא אומרת, רגע, למה זה ולמה זה, ואני רוצה להבין. וזה פשוט משמח. זה ממש ממש משמח. אז התפילה שלנו היא להיות בצמיחה. זאת התפילה שלנו, לשם אנחנו מכוונים. לגדול, אני לא רוצה להישאר ילדה קטנה, מפוחדת, מבועלת, תלותית כל ימי חיי. ואני אומרת לכם, אני למשל מלווה נשים בנות 20 ובנות 30 ובנות 40 ובנות 70. השחרור מהתלות לא פוסח על אף אחת. וכל אחת יכולה לשחרר עוד ועוד תלות בחייה. ובאמת זה מגיע למקומות מאוד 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 עמוקים, המקום הזה של לשחרר תלות. באמת אני פוגשת את זה שוב ושוב ושוב בחיי. אם חשבתי שיש עבודה שאני תלויה בה, פתאום הקדוש ברוך הוא מזיז את הקרקע. בית שחשבתי שאני תלויה בו, הקדוש ברוך הוא מזיז את הקרקע. אנשים שחשבתי שאני תלויה בהם, הקדוש ברוך הוא מזיז את הקרקע. כדי לצמוח את לא יכולה להמשיך להישען על כל מיני משענות מדומיינות של ביטחון כלכלי וביטחון נפשי וביטחון ביטחוני. ראינו איך הכל קרס ביום אחד ב7/10, הכל, כל ביטחון מדומיין שהיה לנו במערכות הגנה, בגדרות, בצה"ל, בבית שלנו, בהגנה היישובית, הכל קרס ביום אחד, ויש פה לצד הכאב העצום גם לימוד ענק, איך אני משחררת אחיזה, ואני אומרת לכם, זה יומיומי. זה יומי, אנחנו כל כך אחוזות בבגדים שלנו ובתכשיטים שלנו ובאוכל שלנו. הנה רק עכשיו בצום 10 בטבת, כמה היה לי קשה לא לשתות את הקפה שלי בבוקר. אמרתי, דבורה, את משחררת תלות מהקפה הזה. אמרתי, וואי, אבל יהיה לי כאב ראש, ולא יהיה לי אנרגיות, ולא יהיה לי יום טוב, ולא שטויות ומיץ קוקוס ועגבניות. לא שתיתי את הקפה שלי ב10 בטבת, והיה לי אנרגיות, והייתי שמחה, והייתי מרוכזת, אפילו הרגשתי יותר טוב, מימים שאני אוכלת בהם מלא ומעמיסה על הגוף. אז זה ממש ככה. אז זאת התפילה, תפילה לצמיחה.
ובאמת להיות מלווה, כאילו זה להתפלל בורא עולם, אני לא רוצה להיות תלויה באף אחד, באף חפץ, באף בן אדם, באף מדינה, באף גורם חיצוני חוץ ממך. הנני בידך, בצורה מלאה, באמת. והיא אומרת 2, המתנה להבנה אישית. המתנה להבנה אישית. עכשיו, כל יום או כל תקופה בחיים שלי, תזמן לי עוד שחרור, עוד שחרור ועוד שחרור ועוד שחרור. הנה, סתם אני אתן לכם דוגמה שאני גרה בסחירות, ופתאום בעל הבית אמר, עכשיו חתמנו על חוזה לשנתיים, אחרי 3 חודשים הוא אומר לי, שומעת, החלטתי שאני רוצה למכור את הבית. ואני נכנסתי להיסטריה, איפה תעברי דירה עם הילדים, בלגן וזה, טטטה, וראיתי את האחיזה שלי בקירות, כאילו הלכתי וחיבקתי את הקירות בבית. ואז אמרתי לעצמי, דבורה, שחררי, שחררי, ועשיתי שם המון כתיבה והמון מלאכות והמון עבודה של לבוא ולהגיד, כאילו, מה, חשבתי שכאילו הנפש שלי אמרה לי, אבל די, חתמת על חוזה לשנתיים, מה אחרי 3 חודשים הוא מתחרט, וכבר קנית מזגנים, וקנית וילונות, והתקנת דברים, ומה זה הדבר הזה, וזה לא בסדר, ואיך אני אעבור עכשיו דירה, ואיך יהיה לי כוח, ומאיפה אני אביא כסף למעבר דירה, מיליון מחשבות ודברים וזה. ופשוט ראיתי, וזה מתחבר להמתנה להבנה האישית, ראיתי איך אני נכנסת לערבוב, עם הבעל דירה, ועם הבית עצמו, ועם האחיזה שלי בקירות שהלכתי וחיבקתי אותם באופן פיזי. ואז כשישבתי לעשות כתיבה, ראיתי, נפלה לי הבנה אישית, דבורה, שחררי. שחררי, אם בורא עולם רוצה שתמשיכי במסע, ואת צריכה להגיע לתחנה נוספת, ולגור בבית אחר, אז תזרמי, אל תהיה בהתנגדות. זרימה זה חיים. התנגדות זה מוות. כשאני מתנגדת לתוכניות האלוקיות, כשאני אוחזת, כשאני לא רוצה לזוז, כשאני מתחילה לבכות, עכשיו, שוב אני אגיד, זה לא שלא נלחמתי. נלחמתי ועמדתי על הזכויות שלי, ופתחתי את החוזה שכירות, ואמרתי לו שהוא לא יכול לעשות דבר כזה, והתייעצתי עם אנשים, הכל בסדר, כן? זה לא שאמרתי, טוב, יאללה, אני מוותרת, מה אכפת לי? והתכתבתי איתו, והעמדתי לו תנאים, והוא המשיך להתעקש, והמשיך להתעקש, עד שאמרתי, דבורה, דיאנה, אז תעברי דירה אם צריך, הכל בסדר. ואז כבר התחיל להיות לי מחשבות, מי יודע, אולי יום אחד ייפול על הבניין הזה טיל, והקדוש ברוך הוא מעביר אותך דירה כדי להציל אותך, לכי תדעי. כן, כמובן שאני לא מאחלת שום רע לדיירים, כן, לאף אחד. אבל פתאום אמרתי לעצמי, דבורה, אם בורא עולם מזיז אותך, זוזי. אם יש שיעור באמת כואב שלמדתי בחיים שלי, זה כשבורא עולם מזיז אותך, תזוזי. תזוזי, אל תאחזי. אל תגידי, אני לא זזה מפה, לא מעניין אותי כלום. זוזי, זוזי. ואחד המשפטים שממש ליוו אותי, זה המשפטים שהמלאכים אומרים ללוט, לפני שסדום נהפכת, שהוא כותב, והתמהמה, והמלאכים מחזיקים בידו, בחמלת השם עליו, הם מזיזים אותו, והוא כאילו מתמהמה, רגע, אולי אני אלך, ואולי לא, ואולי פה, ואולי שם, והם מחזיקים ואומרים לו, יאללה, הם אומרים לו, ההרה ימלט פן תספה, כאילו יאללה, תזוז, עוד שנייה סדום נהפכת, וזה המתנה להבנה אישית. הבנה אישית, באותו רגע הבנתי, דבורה, לשחרר אחיזה. נכון, זה לא פייר, נכון, זה כאב ראש, נכון, לכי תעברי דירה, נכון, שחררי אחיזה. ואני רוצה לבשר לכם בבשורות טובות, שרוב הסיכויים שבעל הבית, היום הוא כתב לי שיש מצב שהוא יורד במחירה של הבית, אז אני ממשיכה, ואז אני אומרת, יאללה בורא עולם, קיבלתי את השיעור, שחררתי אחיזה, אבל באמת, כבר התחלתי לחפש דירות אחרות והכל, עכשיו בורא עולם אומר לי, את בסוף יכולה להישאר, כאילו הרגשתי כמו אברהם אבינו, שאמרו לו, לך תעקוד את הבן שלך, אז הוא הלך ועקד אותו,
ואז ברגע האחרון בורא עולם אומר לו, לא, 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 אתה לא צריך לעקוד אותו, הכל בסדר, זה רק היה ניסיון. ככה הרגשתי, ממש ככה הרגשתי. כאילו בורא עולם אומר לי, כאילו ממש הרגשתי את בורא עולם קורץ לי, ואומר לי, דבורה, זה היה ניסיון, אני רק רציתי שתשחררי אחיזה, עכשיו את יכולה להישאר בבית, הכל בסדר. זה ככה, שוב, זה עדיין 90%, יש עדיין את ה10%, אבל כאילו מבחינה נפשית זזתי משם. כאילו אם בשבועות הראשונים הייתי בכעס, והייתי במרמור, והייתי בעצבים, ובלחץ, ובחוסר אונים, ובחוסר ידיעה, ומה יהיה, ומה זה, אחרי שבאמת הסכמתי לשחרר אחיזה, וזה לא קרה ביום אחד, עשיתי שם הרבה עבודה והרבה כתיבה, אז עכשיו, אני לא אגיד לכם שזה לא משמח אותי, שאני כן אשאר פה, ואני לא כזה, וואי, הלוואי שכן, בסוף זה יסתדר, ברור, אבל גם אם אני אצטרך לזוז, אז אני אזוז. אז אין אחיזה, אז יאללה. אמרתי לבורא עולם, זה מה שאתה רוצה? אתה רוצה שאני אעבור דירה? אני עוברת, אני לא נתקעת, אני לא יודעת, לך תדע מה אתה מזמן לי. לך תדע מה אתה מזמן לי. וזה גם תמיד כלל שאני אומרת גם לבנות המתוקות שלי, הן מתבגרות חמודות, תמיד ככה מחפשות לעבוד וזה, בקיץ, בחופשים וזה, ואז הן מוצאות עבודה ואומרות לי, אמא זה לא שווה, זה רק 35 שקל לשעה. ואני אומרת לה, לכי לעבודה. לכי לעבודה ותעבדי ב-35 שקל לשעה, כי כל עבודה מולידה עוד עבודה. אז את תלכי לעבוד ולשמור על ילדים בצהרון ב-35 שקל לשעה, ואז האימהות יראו אותך והם יגידו לך, וואי תגידי את פנויה אולי גם לבייביסיטרים, ואז את תהיי פנויה לבייביסיטרים וישאלו אותך, וואי אולי מתאים לך להיות מזכירה פה, אולי, תתחילי, צאי לדרך, צאי למסע, אל תישארי בבית תגידי וואי אין לי כסף, אין לי כסף, אין לי כסף, לא, מה שווה לעבוד ב-35 שקל לשעה, זה לא שווה, צאי, תעבדי ב-35, משם יפתח לך. כשאני זזה, ואני מכירה המון אנשים שיושבים בבית ולא עובדים, כי לא, מה אני אעשה עם 5,000 שקל? צאי, תעבדי, תרוויחי 5,000 שקל, משם יפתח לך עוד. אם תשבי בבית, בטוח לא יפתח לך. מה אתם כותבות לי? לא לאחוז בקרנות המזבח, כך אמרה לי מורתי לפני הרבה שנים, כמה צדקה. ממש, יפה מאוד, אתי, אהבתי. ממש ככה. אז היא אומרת לנו, אחד, זה צמיחה, זה תפילה, תפילה לצמיחה. 2, היא מדברת על המתנה להבנה אישית, שבמקרה שלי זה היה, הבנתי שאני צריכה לשחרר אחיזה מהבית, ואם בורא עולם רוצה שאני אעבור דירה, אז אני עוברת דירה. דבר שלישי, זה המתנה לרגש נקי מליבה הטוב. לקח לי המון זמן להגיע לפיוס ולהסכמה לשחרר את הדירה. אבל אחרי עבודה וכתיבה, זה באמת עשיתי, וואו, אתם לא מבינות כמה כתיבה עשיתי שם, אני יכולה להגיד שאפילו אמרתי, כאילו אפילו הגעתי למקום של התרגשות. יאללה, מגניב, נעבור דירה, ואולי קצת נחדש רהיטים, ואולי ייפתח מזל חדש, לא יודעת, כאילו אחרי שניקיתי וניקיתי, אי אפשר לקפוץ לשם בבת אחת, כן? עשיתי שם עבודת ניקיון יסודית, והמרמור שם היה גדול, והחוסר רצון לזוז במקומי ולהתבצר בבית שלי היה ענק, בסדר? אבל ככל שניקיתי שם עוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה, והגעתי להסכמה שאני מסכימה לזוז, אז פתאום גם נפתח לי רגש נקי מליבי הטוב, שזה היה אפילו התרגשות. התחלתי לחשוב, וואי, מעניין לאן אני אעבור, והלכתי לראות דירות, והתחלתי כזה לתכנן, פה אני אעשה ככה ופה אני אעשה ככה, כאילו כבר התחיל להיות כזה, איזו התרגשות כזאת באוויר. וזה המתנה לרגש נקי מליבה הטוב. אני לא יכולה לקפוץ לשם מיד, אבל אחרי עבודה, אני יכולה להגיע למקום הזה, לרגש הנקי מליבה הטוב, עם אמונה שלמה שכל מה שבורא עולם עושה זה לטובתי, וגם אם אני לא תמיד רואה את זה, זה לטובתי, והיא אומרת לנו, היא אומרת תפילה, המתנה להבנה אישית, המתנה לרגש נקי מליבה, ולנסות ביום יום, כל שעה של היום, להיות לא כממהרת במעשייך, בלא דרוכה, אלא תנסי להקשיב דרך קשב שקט, אשר בו קשר עם הלב הטוב. אז הדבר הרביעי שהיא אומרת לנו, להקשיב דרך קשב שקט.
כי דבר ראשון, כשיפול עלייך איזשהו שינוי, איזושהי צרה, איזשהו דבר, הדבר הראשון שיתחיל לזעוק לך במערכת זה רעש. מה שינוי? למה עכשיו? למה זה נפל עליי? בורא עולם שונא אותי? מה הוא רוצה ממני? מה? יתחיל להיות המון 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 רעש. ואמרנו ששמה אני מבקשת דבר ראשון, שקט בבקשה. אני ממש אומרת לעצמי, הרבה פעמים כשאני ככה רואה שהפנימיות שלי מוצפת וגועשת ורועשת, אני אומרת לעצמי, שקט בבקשה, שקט. רגע, שקט. ואז אני כותבת את כל הדברים שמפחידים אותי, את כל הדברים שמבהילים אותי, את כל הכעס שלי, את כל המרמור שלי, ואז אני כותבת משפט ניטרלי. כן, התודעה שלי כבר הייתה במעבר דירה, איפה אני אמצא ארגזים? כשכתבתי משפט ניטרלי, בעל הבית שלח לי הודעה, נקודה. אני אומרת לכם, כל האוויר מהפחד ירד. כאילו, אמרתי לעצמי, דבור הפרופורציות. מה שקרה זה שבעל הבית שלח לך הודעה, שהוא מעוניין למכור את הבית, נקודה. את לא צריכה ללכת למצוא ארגזים עכשיו, תירגעי, תנשמי, רגע. ישר הלחץ עולה, ישר העומס עולה, ישר... איפה אני אגור? אני אשאר ברחוב, מה יהיה איתי? המון המון רעש. כשאני מנטרלת, זה מאפשר לי רגע לעשות שקט בכל הרעש הזה. מה קרה? בעל הבית שלח לי הודעה, נקודה. משפט ניטרלי, ואז התחלתי לצחוק. כי המערכת שלי כל כך נדרכה ונלחצה, והתחלתי לדמיין דמיונות ולהיכנס לפחדים, שאפילו לא הייתי מסוגלת לראות שלא קרה כלום במציאות. לא קרה כלום במציאות. בעל הבית רק שלח לך הודעה, תנשמי, תירגעי, מה תיכנס להיסטריה? ואז אני יכולה, אמרנו משפט ניטרלי, ואז משפט אומץ, למרות שבעל הבית שלח לי הודעה, אני בוחרת לנשום. אני בוחרת להישאר רגועה. אני בוחרת להישאר באמונה שבורא עולם מוביל אותי ומנהיג אותי בתוך המהלך הזה. וזה להקשיב דרך קשב שקט. בלי כל ההיסטריה, בלי כל הלחץ. הרבה פעמים אני כבר מגיבה כאילו האריה כבר נכנס לי לבית. אבל רק שלחו לך הודעה. את רק קראת כתבה. שום דבר במציאות לא קרה. הכל בסדר. והיא אומרת, אשר בו קשר עם הלב, הלב הטוב, כשאני מורידה את כל ההיסטריה, את כל העומס, את כל הדרמה האנושית, את כל הלחץ, אני מנטרלת ואני בוחרת, אז יש לי אפשרות להיות בקשר עם הלב, הלב הטוב שלי. ואז, אחרי שהרגעתי את השערה, יכולתי לשמוע את בורא עולם אומר לי, דבורה, אני איתך. אני איתך, אל תדאגי, אני איתך. זה רק אירוע בתודעה. זה רק אירוע בתודעה, אני איתך. בואי תראי איזה שיעור אני מנסה להעביר אותך, ומה אני מנסה ללמד אותך, ותעשי את השיעור הזה, ואל תדאגי, אני לא עוזב אותך לבד. את לא לבד. ורק אחרי שכתבתי והשקטתי וניטרלתי ובחרתי, רק אז יכולתי ממש להרגיש את בורא עולם בקשר עם הלב הטוב שלי, ממש להגיד כאילו, וואי, נכון, אתה איתי, הכל בסדר, הכל בסדר. והיא ממשיכה ואומרת, באמא שוגה כתוב, אין כעסה עליה, כלומר, אינך כועסת עלייך, באמא שוגה אין לדחות את עצמך, לא להחמיר עם עצמך, להיות גמישה ברגש, בנתינה, למצוא קשר עם הטוב שבך, נתינה לעצמך, והעיקר לא לדחות עצמך, ולא את אשר לפנייך, ולאט לאט. איזה מילים, איזה מילים, כמה ימימה מבקשת מאיתנו להיות טובות עם עצמנו. והיא באה ואומרת לנו, אם את שוגה, כתוב אין כעס עליה, בסדר? באותו רגע ידעתי שזאת שגיאה להיכנס להיסטריה, אבל לא ממש הצלחתי לשלוט בזה. הייתי כל הזמן מחשבות טורדניות, ואיפה אני אגור, ואיפה נמצא דירה, ומה יהיה, ופפפפפפפ. אין כעס עליה, אני לא כעסתי על עצמי, לא אמרתי לעצמי, נו דבורה, באמת, תהי באמונה. לא, באותו רגע לא הצלחתי להיות באמונה, ואני לא כועסת על עצמי. באם את שוגה, אין לדחות את עצמך,
אני לא אומרת לעצמי, יפה, עלק מורה של ימימה, מלמדת אמונה נשים אחרות, הנה ראינו, רק בעל הבית שולח לך הודעה ותראי איך את נראית. כולך חוסר אמונה אחד גדול. לא, אני לא דוחה את עצמי, אני מסוגלת להחזיק שקיימות בתוכי שתי דמויות. יש בתוכי את הדמות של המורת ימימה, של האישה המאמינה, שאני אישה לומדת ויש לי כלים והכל, וקיימת בתוכי עוד דמות של ילדה קטנה שנבהלת כשבעל הבית שולח לה הודעה. הכל בסדר, ואני לא דוחה את הילדה הקטנה הזאת שבי, שבאותו רגע היא נבהלת. מותר לך, מותר לך, והפוך, אז מצופה מהלומדת שבי לחבק את הילדה הקטנה באותו רגע, ולא להתחיל להגיד לעצמי, עלק מורת ימימה, תראה איך את מתנהגת, איך את נראית, תראה איפה הביטחון שלך בהשם. והיא אומרת, לא להחמיר עם עצמך, להיות גמישה ברגש, בנתינה, הכל בסדר, מותר לך להרגיש מה שאת מרגישה, תני לעצמך זמן, את בן אדם, ולמצוא קשר עם הטוב שבך, נתינה לעצמך, יש בך טוב, ואנחנו נעבור את זה ביחד, ואת לא לבד, והעיקר לא לדחות עצמך ולא את אשר לפנייך, ולאט לאט, אני לא דוחה, אני לא אומרת, למה? למה הבאת לי את זה? תיקח את זה ממני, אין לי כוח לניסיון הזה, מה עכשיו? לא עברתי מספיק? אני צריכה עוד דבר על הראש שלי? חסר לי צרות בחיים? אני לא דוחה, לא את עצמי ולא את אשר לפניי, אני לא דוחה את הניסיון. אני לא מתפללת ומתחננת, תיקח את זה ממני, תיקח את זה ממני. בדיוק שמעתי ככה סיפור על הרב קנייבסקי, אם אני לא טועה, שהגיע אליו מישהו ואמר לו, תברך אותי בפרנסה. אז הרב שמע ואמר, מלמל לו איזה משהו, והוא אומר לו, תצא, תחזור לעיסוקיך, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. הוא אומר לו, לא, אני רוצה שתברך אותי לפרנסה. והרב עוד פעם מתחמק, והוא אומר לו, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. והבן אדם לא הסכים לצאת לו מהבית עד שהוא ברך אותו לפרנסה, ובסוף לא הייתה לרב ברירה, והוא באמת ברך אותו לפרנסה, והבן אדם הזה אחרי זה יצא ממנו, אני יודעת, זה לא סיפור שאני בדרך כלל אוהבת, אבל בכל זאת שמעתי את זה השבוע, אני מספר לכם, יצא ממנו ואחרי כמה זמן התקשרו אליו להגיד שהבן אדם הזה עשה תאונת דרכים, ולבקש מהרב להתפלל עליו, כי עכשיו הוא עבר תאונת דרכים. אז שוב, זה קצת דמגוגיה לבוא ולהגיד זה קשור לזה, קשור לזה, בסדר, אבל זה סיפור ככה שהגיע לפתחי השבוע, אז אני מספרת אותו לכם, כי כשאני רוצה שיקחו לי את הניסיון שלי, אין לי מושג כמה הטבה יש בניסיון הזה. את לא יודעת, וממש ניסיתי להגיד את זה לעצמי. לכי תדעי מה הולך להיות, למה מזיזים אותך מהמקום שלך. את לא יודעת, ויכול להיות שיש פה הטבה גדולה, ואם את מבקשת שהניסיון ילך, אז אולי אחרי זה תצטרכי להתמודד עם ניסיון יותר גדול. אז אני לא דוחה את אשר לפניי, ולאט לאט מתמודדת עם מה שמגיע לפתחי. והיא ממשיכה ואומרת, היום את מגלה לפנייך הרבה מרכיבי ערבוב, פתאום מתגלים להכרה הטובה שלך, ומסרבת להיכנס בהם, הם לפנייך, זאת אומרת את לא בתוכם כבר, רק בהבחנה רוחנית, כשאת מזהה אותם וצופה כבר אינך בתוכם, היום את יכולה בהמתנה, לאט לאט וברגש טוב כלפי עצמך, לא לדחות, לנוח על מקומך, עד שתצרי קשר עם הבנתך הטובה, תרשמי ביום יום, ושמחי לסיים הדמעות, ולהתחיל המלאכה שתשמח אותך מאוד. אז רגע, אני רואה שאתם שואלות אותי פה שאלות, בואו נראה. למה צריך כל כך הרבה ניסיונות? לא הבנתי. מקווה שתעני לי הפעם. למה צריך כל כך הרבה ניסיונות? זאת שאלה טובה שבדיוק ככה, אני אענה על זה בשני רבדים, בסדר? אני אענה על זה בפשט הדברים אין התפתחות אלא בנוכחות קושי. זאת אומרת, רובנו אם לא יבואו לפתחנו ניסיונות, אנחנו לא נזוז. אנחנו לא נזוז, אנחנו לא נתפתח, אנחנו לא נלמד, אנחנו לא נגדל, אם לא יהיה לנו חסר, אנחנו לא נצא לעבוד, אם אנחנו לא נרצה לשדרג את החיים שלנו, אנחנו לא נשקיע, אנחנו פשוט לא נזוז.
כי אין התפתחות אלא בנוכחות קושי, אז בגלל זה מגיעים הניסיונות. ברמה גבוהה יותר, אני מסוגלת להבין שאלו לא ניסיונות, אלא אלה באמת דברים שהבורא באהבתו אותי מביא עליי, כאילו, וזה ממש כתוב עם לוט, בחמלת השם עליו, ממש, כאילו לוט אומר, מה אתה מוציא אותי מהבית, אני הולך להפסיד את כל הרכוש שלי, אני רוצה להישאר בבית שלי, תעזוב אותי, ובורא עולם אומר לו, לא, ההר ימלא, פן תספר, וכתוב לנו בתורה בחמלת השם עליו, אז זה, במדרגה הראשונה, אני אכתוב לנו את זה, במדרגה הראשונה זה אין התפתחות, אלא בנוכחות קושי. במדרגה השנייה זה באמת הבנה שהקושי והניסיון הם חמלה של השם עליי. כשאני ברמה רוחנית גבוהה יותר, אני באמת מסוגלת לראות את זה. וההבנה החדשה הנוספת, זה ההבנה השלישית, אבל זה דורש, זה משהו מעמיק שחשבתי עליו אתמול, זה תתפסו חזק כי זה עמוק. ככה הרב אריק נווה כתב בקבוצה שאנחנו לפני תקופה לא פשוטה, ושהוא מבקש את התפילות שלנו ואת העשייה שלנו וזה, וככה הקראתי את זה לבנות שלי, ואז הבת שלי אמרה לי, אני לא מתרגשת מההודעה הזאת. אז אמרתי לה, למה? אז היא אמרה לי, עם ישראל תמיד הוא לפני אסון, או שהוא אחרי אסון, או שהוא לפני אסון, או שהוא לפני השואה, או שהוא אחרי השואה, או שהוא לפני השביעי לעשירי, או שהוא אחרי השביעי לעשירי, או שהוא לפני האסון הבא, לפני הגלות, לפני החורבן, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, תמיד אנחנו לפני האסון הבא, זה לא מרגש אותי. ואז האמירה שלה הכתה בי, ואז אמרתי לעצמי, וואלה, אני, אתם, אנחנו, כולנו, תקועים בעולם ש, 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 שכל פעם מתרגש עלינו אסון חדש. וזה ממש הוביל אותי למחשבה שחייבת להיות מציאות אחרת. לא יכול להיות שעם ישראל חוטף כפה, אסון, פוגרום, שואה, חורבן בית מקדש, שביעי לעשירי, מה שתרצו, אנחנו מתעוררים, אנחנו נרדמים שוב חוטפים כפה, שוב מתעוררים, שוב נרדמים, שוב. אנחנו בלופ כזה, וכשהבת שלי אמרה לי את זה, אמרתי, וואלה, חייבת להיות דרך לצאת מהלופ הזה. אז זה ברמה השלישית. ברמה השלישית, הבנה שנמאס מהלופ הזה. ואנחנו מבקשות דרך אחרת. עכשיו, אין לי עדיין תשובות, אני לא יודעת איך עושים את זה אחרת, אני לא יודעת איך יוצאים מהלופ הזה של אסון והתעוררות והירדמות, ואסון והתעוררות והירדמות, לא יודעת, אין לי עדיין תשובות, אולי מישהי ככה תוכל לחשוב על הדברים או לנסות להעיר לנו איך עושים את זה, כרגע זה עוד לא התבהר לי, אבל זה הרמה הגבוהה יותר. אז אמרנו, 1, אין התפתחות אלא בנוכחות קושי, 2, הבנה שהקושי והניסיון הם החמלה של השם עליי, ו3, שזה כבר מעל ומעבר, זה ההבנה שנמאס מהלופ הזה, ואנחנו מבקשות דרך אחרת להתפתח, שלא דרך ניסיונות, ייסורים, זוועות, פוגרומים, לא משנה מה. בסדר? בואו נראה מה אתם כותבות. מיכל כותבת, היו לי ניסיונות גדולים וקיבלתי עם זה הרבה מתנות, הייתי מוותרת על הניסיונות אך לא על המתנות. נפצעתי בתאונה, איבדתי בעל ומקצוע, נותרתי נכה, היום אני נשואה עם 4 ילדים נפלאים, אך מדי פעם עולות שאלות וכעסים, חמה. למה, ממש. וואו, מיכל אהובה. חיבוק גדול. אורלי כותבת, מנהיג אמיתי לעם ישראל. אמן, באמת צריך מנהיג אמיתי.
שבאמת יוציאו אותנו מהלופ הזה, כי באמת נמאס מהלופ הזה. אז יאללה, אז בואו נסיים עם זה. אז היא אומרת, היום את מגלה לפנייך הרבה מרכיבי ערבוב, ופתאום מתגלים להכרה הטובה שלך ומסרבת להיכנס בהם. זאת אומרת, פתאום אני מגלה שאני מפחדת מכסף, אני מגלה שאני אחוזה בבית שלי, אני מגלה שאני פוחדת לעזוב את מקום העבודה שלי, אני פוחדת לבקש העלאה, אני כאילו, פתאום אני מגלה שאני מנסה לשלוט בחיים של אנשים אחרים, כל מיני דברים, והיא אומרת, פתאום מתגלים להכרה הטובה שלך ומסרבת להיכנס בהם, את אומרת, היי, זהרי, יש לך פה ערבוב לפנייך, עדיף לא להיכנס. היא אומרת לפנייך, זאת אומרת, את לא בתוכם כבר. ברגע שאני מגלה את המקומות שבהם אני מתערבבת, אז הם כבר לפניי, אני לא בתוכם, ואני מסוגלת רגע לחשוב גבוה יותר, לראות את המציאות מבחינה רוחנית, ולא רק מההיסטריה והמהפחד הנפשי רגשי שלי. היא אומרת, רק בהבחנה רוחנית, כשאת מזהה, כשאת מזהה אותם וצופה, כבר אינך בתוכם. אז דבר ראשון, אני מסתכלת, אני מזהה, אני צופה, אני לא בהזדהות מוחלטת עם ההיסטריה שלי. היום אני יכולה בהמתנה לאט לאט וברגש טוב כלפי עצמי לא לדחות, לנוח על מקומך, עד שתרצי קשר עם הבנתך הטובה. אני לא דוחה את עצמי, אני לא דוחה את הניסיון, אני לא דוחה את האנשים שבאים לפתחי, כי הכי היה קל לי, אני חוזרת לדוגמה, הכי היה קל לי להגיד, איזה בעל בית חצוף, איך הוא מתנהג אליי, זה לא יפה, זה לא זה, הכי היה קל לי להתערבב איתו ולדחות אותו, אבל כל הזמן הזכרתי לעצמי, דבורה הוא רק שליח של הבורא, שבא לפתח אותך ולגדל אותך. אין לך שום עניין איתו, אין לך שום ערבוב איתו, אין לך שום כעס עליו, את לא מאחלת לו דברים רעים, את לא, כאילו, צאי מזה, צאי מזה. וזה היכולת לצפות בהם, ואני כבר לא בתוכם, ואני ברגש טוב כלפי עצמי וכלפי האחר, אני לא דוחה לא את עצמי ולא את האחרים, ואני נחה על מקומי. באותו רגע אמרתי לעצמי, רגע, את צריכה לפנות את דירה עכשיו? לא, נכון? הוא נותן לך עד אוגוסט, הכל בסדר, אז תרגי, תנשמי, תנוחי על מקומך, ותנסי ליצור קשר עם ההבנה הטובה שהיא מעל ההיסטריה, היא מעל העומס הרגשי נפשי. והיא אומרת, תרשמי ביום יום ושמחי. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, איך אני פותרת את הבעיה? איך אני פותרת את הבעיה? מה אני עושה? ואז הייתה לי הבנה, אני צריכה להתמודד עם הבעיה יום ביומו. היום מה שנדרש ממני זה רק לענות להודעה שהוא שלח. לא נדרש ממני להתחיל לחפש דירות ולהתחיל לחפש קרטונים. לא. אני עושה הפרדות ותיחומים. היום אני עונה להודעה. מחר אני אתייעץ עם מישהו. מחרתיים אני אתחיל לחפש דירות. אבל כל יום והדיוק שלו. אני לא צריכה לפעול בהיסטריה בכאן ובעכשיו. אני נחה על מקומי, אני עוצרת קשר עם ההבנה הטובה שלי, ואני שואלת את בורא עולם, איזה דיוק אתה רוצה ממני היום? אז היום הדיוק שלי יהיה לענות לבעל הבית בצורה מכבדת ונעימה, ולא להשתלח, ולא להיות ילדה קטנה, ולא להיות ברוגז, ולא לעשות מניפולציות, ולא לעשות רגשי, לענות בצורה מקצועית, עניינית ומכובדת, ובזה אני ממש ממליצה לכם להיעזר ככה בצ'אט GPT, להתייעץ איתו, לשאול, לדייק את המענה שלך, כדי לא לענות מהרגשי נפשי, אלא ממקום של באמת מנוחה, ממקום של הבנה טובה, ממקום נקי, נקי, נקי ולא מתערבב. ותרשמי ביום יום ותשמחי, כשאני רושמת את הערבובים שלי, אני שמה לב, אני בוחרת שם אחרת, אז אני מסוגלת להיות שמחה. זה משפט שרשום לי על המראה ואמרתי לכם אותו, זה להיות בשלווה בתוך הלא נודע. עכשיו יש לי לא נודע שנושף לי בעורף. היום אני רק צריכה לענות לו על ההודעה. זהו, לא נדרש ממני להתחיל לחפש דירות, לא נדרש ממני כלום. עכשיו את אומרת, איך אני יכולה ללכת לישון בלילה, כשאני רק עניתי לו על ההודעה? אני צריכה להתחיל לארגן את כל החיים שלי. לא. הדיוק להיום הוא רק לענות לו להודעה, ואת הולכת לישון, ומחר בורא עולם יאיר לך את הדיוק של מחר.
אז למחרת הדיוק היה להתייעץ עם אנשי מקצוע ולשאול מה הזכויות שלי. זהו, זה מה שעשיתי באותו יום, ביררתי מה הזכויות שלי. זה הדיוק, וכשאני בקשר קרוב עם עצמי ועם הבורא, כשאני בכתיבה יומיומית, אני יודעת מה הדיוק שנדרש ממני היום. אני ידעתי בוודאות שאני לא צריכה להתחיל לחפש דירות, שאני רק צריכה לענות לו, שאני רק צריכה להתייעץ ולנוח, תלכי לישון רגועה, הכל בסדר. ואיך? ככה, להיות בשלווה בתוך הלא נודע. כי אנחנו תמיד בלא נודע, גם אם נדמה לי שאני יודעת מה יקרה מחר, זה לא באמת, כן? זה שתכננתי ב-40 שנה, מה שדמיינתי שיקרה למחרת אכן קרה, עם הרבה בלת"מים בדרך, כן? לא מבטיח לי שגם מחר יקרה מה שתכננתי. אז תמיד אנחנו בתוך לא נודע, אז תמיד אני הולכת לישון בשלווה בתוך הלא נודע. בזרועותיו של הבורא, זהו. והיא אומרת לסיים הדמעות, שזה ההיסטריה, הפחד, הדרמה האנושית, ולהתחיל המלאכה שתשמח אותך מאוד. כי כשאני מבינה שהיום נדרש ממני רק לעשות איקס, ולא נדרש ממני לפתור את כל הבעיה, אז אני שמחה. ואני גם הולכת לישון בתחושת הצלחה, כל הכבוד לי. היום עניתי לבעל הבית הודעה מכבדת, וזהו, מחר אולי הבעיה הזאת תיעלם, אני לא יודעת. אני לא מטרידה את עצמי עם המשך הבעיה, אבל מה יהיה, אבל מה אני אענה לו, ואין לי איך, לא, לא. אני שוקטת, אני נחה על מקומי. זהו, יודעת שעשיתי את התיקון שנדרש ממני להיום, וזהו, ואני הולכת לישון. אז בואו נראה אתכן. אורלי אומרת, אני שואלת את עצמי ואת אלוהים כל הזמן, למה? אז אורלי, אני ממש מבקשת ממך, תשבי ותשאלי את אלוהים למה, ותקחי דף ועט ותתחילי לכתוב תשובות. תקשיבי טוב טוב פנימה, תתחילי לכתוב תשובות, ואני אשמח שתשתפי אותנו, מה עלה שם. מיכל כותבת, איך לדייק עם הבעל, ללכת לישון עם דברים לא סגורים, והבור נקום לאותם כעסים. אנחנו לא הולכים לישון כועסים. אז לא אמרתי ללכת לישון כועסים, אבל יכול להיות שלא יודעת מה, אתם לא מסכימים על איזשהו עניין כלכלי, אז היום בלילה אני רק מנקה את הכעס, לא פתרתי את העניין הכלכלי, לא הצלחנו להגיע להבנות, בסדר? אבל הצלחתי להגיד לו לפני שאני הולכת לישון, לילה טוב. ולא ללכת בשתיקה רועמת לישון. אז זה הדיוק שלי להיום. מחר נמשיך להתמודד עם הבעיה שהטרידה אותנו. אתי אומרת, שים מבטחך בהשם והוא יכלכלך, אין דאגה. מקסים, תודה. אז אהובות ויקרות, אפשר להגיד משהו? כן, רגע, עוד שנייה, אני רק אסיים. א', אם אהבתם את השיעור, בין אם הייתם בשיעור החי ובין אם שמעתם את ההקלטה, אז אתם מוזמנות ממש בשמחה להעביר לחברות, להעביר לבנות משפחה, זה באמת לזכות עם ישראל. וגם מי שרוצה ומתמודדת עם איזושהי מערכת יחסים מורכבת ורוצה לקבל כלים באופן יותר אישי, אז אני מזמינה אותה להגיע אליי לפגישת מיקוד ודיוק, אני מקבלת גם בזום וגם בקליניקה באפרת. אפשר ליצור איתי קשר 052-811-9431, ובעזרת השם אני אשמח לעזור לך עם הכלים מלימוד ימימה. יאללה, כן, אני אשמח לשמוע אתכן. טובית, רצית לשאול משהו? רק רציתי להגיד ערב טוב. ערב טוב, מה שלומך? ברוך השם. ההתחלה דיברה אליי מה מאוד. זה? טמפור? כן. ההתחלה שאמרתי שחרר, אז דיברה אליי מאוד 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 מאוד. מדהים. תודה דבורה, ממש אני חייבת לצאת, תודה ענקית. מאוד באהבה. התחברתי, תודה תודה רבה. רבה ושבת שלום. תודה. תודה רונית, איזה כיף שהיית איתנו. תודה טובית, עוד מי שרוצה ככה לשאול, להגיד. ניסיון מלשון נס, כל ניסיון בא להרים אותנו על דגל נס, באנו לעולם לעבוד, עליזה כותבת, מקסים, תודה. שיעור חזק ביותר, אתי כותבת, תודה. אני
דבורה, אני רוצה להגיד משהו בקשר ללמה. כן. אני לא זוכרת מי, אבל מישהו מאוד משמעותי אמר כשיושבים וכותבים למה, לכתוב 5 פעמים למה. רק בפעם החמישית התשובה המדויקת מגיעה. וואו. מדהים. ותנסו את זה, וזה ממש ככה. יאללה, אז אני אשמח שתשתפו, אתם מוזמנות באמת לשתף. כן. תודה, טובה. ותודה, ושנה אזרחית טובה. אמן. הרב אריק נווה אומר, למניינם השגוי. מה זה אומר? לא יודעת. הוא אומר תאריך לועזי למניינם השגוי, שהם כאילו המניין שהם סופרים את השנים הוא שגוי. דבורה, אה, ערב טוב, זאת אורלי טוב. מדברת. כן, מה שומע? כן, אורלי עכשיו איתנו, כן. אצלי זה לא רק למה כזה חמוד, אני מאוד כועסת על אלוהים, אני גם וואו. מדברת, אני לא רוצה להגיד מה אני עוד עושה, כי אני מרגישה שהוא עבר את כל הגבולות, אני כמו חבר שלי, כן? וואו. הוא שם אותי, אמנם אני עכשיו גרה בראשון, אני עברתי אחרי התעללות נרקיסיסטית של 5 שנים, נעקרתי, עברתי, תקראי לזה איך שאת רוצה, מאשדוד לראשון, וגם פה קשה לי, ולפני ראשון היה עוד יותר קשה. קיצור, אלוהים שם אותי מגיל 0, מגיל ינקות בניסיונות נקרא לזה, אני אפילו לא ידעתי פעם, אני התחזקתי רק ב5 שנים האלה, אבל לפעמים אני אומרת אין כלום בשמיים, זה הכל המצאה שלנו, ואחרי זה אני אומרת לאלוהים סליחה, ואחרי זה אני אומרת לו איפה אתה, ואחרי זה אני אומרת לו למה, ואחרי זה אני אומרת לו למה רק אני, ולמה אותי, למה הרגת לי את אבא שלי, ולמה עשית לי חרם 7 שנים בבית ספר, ולמה נתת לי בעל כזה שלא מתאים לי, וגירושים אחרי 2 ולמה נתת לי, ולמה משפחה כזאת, ולמה איפה אבא שלי, ולמה, זה מישהי בראשון אומרת לי, לפני איזה חודש, אמרתי לה, מה יש לקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה מהחיים שלי, יאללה, לפעמים אני מקלל את עצמי, אני אומרת לו, תן לי סרטן בכל הגוף ובראש, תפטר אותי כבר מהעולם הזה, למה כל כך הרבה ניסיונות, רצחתי מישהו? לא, אני אישה מאוד ישרה, אנסתי, בזזתי, כלום, אני אישה הולכת לפי הספר, אז מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה אתה רוצה מהחיים שלי? אז איזה אישה בראשון עושה לי, אלוהים אוהב אותך, הוא נותן לך המון ניסיונות, אמרתי לה כן, הוא אוהב אותי, למה הוא נותן לי כל כך הרבה מגיל 0, למה הוא שם אותי, למה הוא עשה לי כל כך הרבה דברים, אני אהבתי אותו והלכתי תמיד ישרה, אישה ישרת דרך ארץ, תמיד מדברת יפה, עונה יפה, עוזרת לאנשים, אז מה הוא רוצה בחיים שלי? אני סך הכל בשר ודם, אני לא רוח, אני רוצה גם חיים שלווים, להגיע למקום שלי, אני לא בת 12, אני בת 54, היה לי לפני חודש, אז אתה רוצה להרוג אותי? אז תהרוג אותי, אורלי אהובה, אני מברכת אותך, שבורא עולם ישמח אותך, ובורא עולם תהיה בורא לך. העולם, אולי זה רק המצאה שלנו, אני לא יודעת, אבל כי תראה איזה יופי, אני רוצה להגיד לך שעדו מהממת את, שעם כל הניסיונות, את היית מסוגלת להגיד שהוא חבר שלי, ואת היית מסוגלת גם להגיד שב5 שנים האחרונות התחזקת, אז את באמת מהממת, ואני באמת מברכת אותך, שבעזרת השם יאיר לך, ואת תראי אמן ואמן, בחוש אבל אני לא שלך מבינה ממש למה את מישהי הטוב. מראשון אמרה שאלוהים, ככל שאלוהים נותן לאדם יותר ניסיונות, הוא יותר אוהב אותו. זה תראי, עדיין אני צריכה לחקור את זה. יש איזושהי אמירה שקודם כל נשמות שעוברות דברים מאוד קשים, ואת נשמעת לי אחת כזאתי, הן נשמות כלליות, שהן לא עוברות רק בשביל עצמן, הן עוברות בשביל כל עם ישראל. אז אני רוצה להגיד לך, באמת, אני רוצה להגיד לך בשמי, באמת, בשמי ובשם עם ישראל, שאנחנו של אומרים עם ישראל. תודה. כן, כן. אני אומרת אני לך, עוד חשבתי להתנצר ב3 שנים האלה, אני הזמנתי את הספר של הברית החדשה, ושאלו אותי, את קראת, את רוצה את ההמשך? אמרתי לו תודה. אני כאילו לא ידעתי כבר איפה אני נמצאת, אמרתי לבורא עולם, אולי תיקח אותי מהמדינה הזאת, אבל אני לא יכולה, יש לי ילד בן 16 מדהים, הוא הנסיך, הוא המתנה שלי בעולם הזה. אבל אם הוא לא היה, אני אומרת, הייתי מזמן לוקחת את המזוודה הקטנה ובורחת מפה, ואני לא יודעת כבר, אני השתגעתי כבר מהמדינה הזאת. אורלי אהובה, אנחנו צריכות לסיים, אני שולחת לך חיבוק גדול ואני מברכת אותך, והשם יאיר לך, ואת תראי בחוץ ממש את ההטבה של השם. נשיקות אהובות ויקרות, תודה רבה שבת לכולנו, שלום, לילה שנה טובה, טוב, לילה טוב, תודה דבורה. תודה, דבורה. תודה ושמחה, להתראות, ביי ביי אהובות, להתראות, כיף לשמוע אותך, באהבה. לחזק.